לא הייתי נוגע בזה אם הייתי במקומך. זה רחם של חזירה. השתחררתי מהצבא בתחילת שנות 2000. באותו זמן, הבאזוורד הכי חזק היה הנדסת רקמות. הנדסת רקמות לוקחת קצת מעולם הביולוגיה וקצת מעולם ההנדסה. עד לאותה תקופה חשבו שאם איבר כלשהו נפגע בגוף, אין מה לעשות, רק להשתיל מתורם. פתאום באו אותם חוקרים ואמרו, רגע, אנחנו יכולים להנדס איברים מלאכותיים במעבדה, לייצר רקמות להשתלה, בלי תורם. בעשור הזה שלפני שהשתחררתי מהצבא, אבא שלי עובר 3 התקפי לב, ניתוח מעקפים. אמרתי לעצמי, אני רוצה להיכנס לזירה הזאת, זה מה שאני רוצה, זה החלום שלי. אבל לפני שמהנדסים איברים, צריך להבין ממה מורכב איבר. הבסיס של איבר הוא תאים. יש הרבה סוגי תאים, ולכל איבר סוג התאים שלו. כשמחברים הרבה תאים, יחד עם חומר בין תאי, מין ג'לי כזה, מקבלים רקמה. וכמה רקמות יוצרות איבר. אז לאן בכל זאת התחום הזה הגיע? בוא ניקח לדוגמה את הסטייק המלאכותי. זה גם הנדסת רקמות, לא? כן, הסטייק המלאכותי צמח מתוך עולם הנדסת הרקמות, רק שאת לא צריכה שהסטייק המלאכותי יתפקד בסוף, כמו נגיד לב שמשתילים אותו לבן אדם. אז לכאורה זה הרבה יותר פשוט. בסטייק לוקחים קודם כל תאים מבעל החיים הרלוונטי, למשל פרה, ואילו באיברים מלאכותיים אנחנו משתמשים בתאי גזע אנושיים מבני אדם. התאים האלה הם תאים שיש להם גמישות נפלאה, הם יכולים ליצור הרבה מאוד סוגי תאים שונים שיש בגוף, ואנחנו פשוט צריכים להכווין אותם במעבדה לכיוון הנכון, בהתאם לאיברים שאנחנו רוצים לייצר. השלב השני בסטייק הוא החומר שבין התאים, הג'לי שמחבר אותם ונותן להם להתפתח. בסטייקים אנחנו קוראים לזה חלבון מן הצומח, זה יכול להיות סויה, זה יכול להיות תירס או משהו בסגנון הזה. כשאנחנו מדברים על הנדסת רקמות, אנחנו מדברים על ביו-חומר. אנחנו במעבדה מנסים לפתח דיו-ביולוגי מאותם ביו-חומרים, והדיו-הביולוגי הזה, התפקיד שלו זה לעזור לנו להדפיס את הרקמות האלה באמצעות מדפסת תלת-ממד ביולוגית. ממה למשל זה עשוי? למשל, כן. יש לנו כאן חומר של מין ג'לי כזה שבודדנו אותו מרקמה של חזירה. אוקיי? החומר הזה הוא טבעי, הוא טוב מאוד לתמיכה בתאים. איך דוקטור שריג רוצה להתקדם לפריצת הדרך הבאה? תראי, עד עכשיו ניסו לעבוד בהנדסת רקמות פחות או יותר כמו בהנדסת בניין. מתכננים איזשהו מבנה, בודקים את חוזק החומרים, ואנחנו בהתאם מתכננים את אבני הבנייה שלנו. ניסו גם לבנות כל איבר בנפרד, אוקיי? בתורו. רק למטרה ספציפית. מה שאני אומר זה שבגוף ובטבע האיברים לא מתפתחים לבד, הם מתפתחים יחד. תחשבי שזה כמו לבנות בניין או פירמידה, אבל במקום להשתמש בבלוקים וחומרי בנייה שאת יכולה לשלוט בהם, את בונה אותם מתאים שמתנהגים כמו אוסף של כלבלבים קטנים. לא כזה מורכב. הם רצים לכל מיני מקומות, הם עושים מה שהם רוצים. הטריק פה זה למצוא את הדרך לאמן אותם, שהם ידעו שהם רוצים לבנות פירמידה או לבנות בניין. ואז, גם אם אתה הורס את זה, גם אם משהו קורה לזה, הם יודעים מיד לשחזר את זה מחדש ולעשות את מה שצריך. פירמידת הכלבלבים היא השינוי המחשבתי שנדרש בעולם הנדסת הרקמות לדעת דוקטור שריג. כלומר, אם עד עכשיו לא הצליחו לייצר אפילו איבר אחד במעבדה, דוקטור שריג מעוניין לעשות משהו מאוד לא סטנדרטי. השאיפה שלנו היא לפתח רחם, או רחם מלאכותי, ובתוכו לגדל את כל האיברים האלה יחד, כמו שזה קורה בטבע. אבל איך עושים את זה? טוב ששאל. אנחנו יצרנו מערכת של לא איברים, אבל מיני איברים, מיני לבבות קטנים, שפועלים לנו בעצם ביחד, הם מתקשרים אחד עם השני בצורה מכנית וחשמלית. בעתיד אנחנו רוצים גם שהם יוכלו להעביר ביניהם דם וחמצן, ואז יש לנו בעצם איזשהו מעגל מתפקד, עליו אנחנו יכולים להוסיף כל פעם מיני איברים נוספים, מיני כבד, מיני כליה, מיני לבלב. אוקיי, ומתי יהיה כבר רחם עם איברים מתפקדים? זה עוד רחוק, אנחנו עוד לא שמה. ככל שאנחנו חוקרים, אנחנו מגלים עד כמה עוד יש לנו להתפתח. אבל למחקר של דוקטור שריג יכול להיות בינתיים תוצר מהפכני בתחום אחר, תחום פיתוח התרופות. 93% מהתרופות שמפותחות נכשלות בשלב הניסויים הקליניים. 93%? מכל מיני סיבות. למה? כי למשל העכבר הוא לא אדם. חיות מעבדה לא מתנהגות כמונו, ויש כל מיני דברים שאנחנו יכולים לבדוק אותם אך ורק בבני אדם ולגלות אותם שם. מה אם היה אפשר לבדוק את התרופות על איברים של בני אדם? במקום לעשות ניסויים על בעלי חיים, אנחנו יכולים לבדוק על המעגלים האלה תרופות. גם אם נחסוך לחברות התרופות 30% מהעבודה שהם צריכים לעשות, זה יכול להיות מהפכה בתחום הזה של פיתוח תרופות, זה יקצר את כל תהליכי הפיתוח ויהפוך אותו להיות הרבה יותר יעיל. אתה מאמין שמתישהו אנחנו באמת נוכל להשתיל איברים מלאכותיים בגוף אנושי? תראי, כן, השאלה כמה זמן זה ייקח וכמה השקעה ייתנו בזה. אני חושב שאם ייתנו בזה מספיק השקעה, אנחנו צריכים להשקיע הרבה מאוד במחקר בסיסי,
של עקרונות יסוד, של תבונה תאית, ואיך אפשר לנצל את התאים בעצם כדי לאמן אותם, לבנות את הרקמות האלה, אבל כן, אפשר להגיע לזה, כי זה קורה בטבע, אין סיבה שאנחנו לא נוכל לעשות את זה בעצמנו בסוף.